איפה יושב אחת? מה? הנה אחת. הוא לא יושב. אם כן, מלך עמון סירב מלך עמון סירב לא שמע אל יפתח ומזה נפתחה מלחמה. מכאן למדים שצריך להקשיב. אנשים על פי רוב אינם מקשיבים לזולת. מדברים ולא מקשיבים. כשאנשים מדברים יחד, דו-שיח של חרשים. אדם מדבר פעמיים. פעם הוא מדבר, ופעם כשהשני מדבר, הוא לא מנסה להבין מה שהשני אומר, אלא מכין מה הוא יענה לשני. זה נכון, שאדם מוגדר כאדם המדבר, מובן מאליו. אבל המדבר עם חברו, לא המדבר על הקיר. ומדבר עם חברו, הוא צריך להקשיב. והתיקון מתחיל בין איש לאשתו. שצריך להקשיב אחד לשני. לא רק להקשיב באוזניים, אלא להקשיב את רחשי ליבו של השני. על ידי שהוא מקשיב לשני, הוא לומד את השני. צריך ללמוד גמרא, ללמוד את השני. כל אדם הוא עולם מלא. בחיים יש הרבה מה ללמוד. נשים יותר שומעות מגברים. לכן יותר מוכשרות בחינוך. צריך להקשיב לילד ולכל ילד ולכל ילד במצב הילד. סיפרתי. ילד חוזר הביתה. למה אתה בוכה? אתה בוכה כי הענישו אותך? לא. הענישו אותך? כן. שמו אותך בפינה? כן. למה? כי דיברת בשיעור? כן. אז מה הבעיה? האמא אומרת, יש עוד שדיברו בשיעור? כן. והם נענשו? לא. לכן אתה בוכה? כן. צריך הקשבה להבין למה הוא בוכה. זוג הולך ליועץ נישואין, ומה הבעיה? בעלי לא מקשיב לי. מה זה הוא לא מקשיב? לא, הוא לא מקשיב. תביא דוגמה. אתמול סיפרתי לו שאיחרתי על עבודה, לעבודה וננזפתי. אז הוא אמר לי, פעם הבא תצאי בזמן. הוא לא מבין מה שאני אומר. ושלשון אמרתי לו, כואב לי הראש. הוא אמר לי, יש אספירים בארון. הוא לא שומע, הוא לא מקשיב. הוא מקשיב הקשבה טכנית. אנחנו לא מדברים. אומר אבל לא נכון, אנחנו כן מדברים. רק הבוקר דיברנו. שאלתי אותה, היכן סנדוויץ' ליוסי? זה לא דיבור. זה דיבור טכני. אנחנו לא נגד דיבור טכני. אבל בני זוג צריכים להקשיב. איך עושים את זה למעשה?
כי ביום עסוקים רצים פה רצים שם, מתעצבנים אחד על השני, בני אדם. מה שנקרא שיחה יומית. בערב, כשהכל שקט בבית, 20 דקות שיחה יומית. מכבים את הטלפון, את הסלולרי, את ה... כמו את אפשר לכבות פעמון הדלת, את הילדים, ומדברים 20 דקות. פותחים בדבר טוב. תראה, עשית לי כך וכך, אני מאוד מעריכה. וגם את עשית לי כך וכך, אני מעריכה. זה השמיעה הראשונה. מה השני אוהב? שמיעה שנייה, אתה עשית לי ככה, וזה פגע בי. כמובן לא לענות, יאללה נו, אני פגע מכל דבר בזה. זאת אומרת, לא רק שאדם נפגע, אלא אסור לו להיפגע. כי זה סמרטוט וזה. זה לא נעים, החלק השני. טוב, נפגעתי כי אמרת לי את זה. מה, אז לא לומר? לומר אחרת. איך לומר? ככה. ניסוי. משתפר. עוד ניסוי, עוד ניסוי, עוד ניסוי. או... ככה צריך לומר. לא נעים החלק הזה. חלק שלישי, דבר טוב. שיחה יומית. זה פיקוח נפש. בשביל זה נקי יהיה לביתו שנה. אין הכוונה שהוא יושב בבית מהבוקר עד הערב. אבל הוא חייב להיות זמן מה בבית. אומר ספר החינוך, למה? כדי לבנות ביניהם אהבה. ואם בונים ביניהם אהבה, הילד יגדל באווירה טובה, והוא מאושר. הקשר אחד לחזון איש. אבל כתוב, אל תרבה שיחה עם האישה ואשתו אמרו. הוא אמר, זה בשונו הראשונו. לא. אחר כך, בשונו הראשונו, צריך השתדלוס של הסחברוס על ידי דיבור. השתדלוס של הסחברוס על ידי דיבור. ואחר כך לא צריך השתדלוס, ואחר כך כבר התחברו. אז זה טבעי. אמר אחד שהיה שם אצל החזון איש, אבל אני כבר נשוי 4 שנים, אמרו לו החברים, אתה נשארת כיתה. כלומר, הוא לא דיבר. הוא לא הקשיב. אגב, זה לא פייר שמאשימים את הגברים שאין להם כוח דיבור. 10 קבים דיבור ירדו לעולם, 9 קיבלו נשים, 1 קיבל גברים, ועוד באים אליהם בטענות. נו, ותתלוננו את זה לריבונו של עולם. טוב, זה מילתא דבדיחות. על כל פנים, צריך להקשיב ולהיות בטוח שמבינים מה שאני אומר, כמו הסיפור עם הילד. הדיינים חייבים. שלמה המלך, זאת אומרת, זה בני החי וזה בני החמת. וזאת אומרת, זה בני החי וזה בני חמת. שולחן ערוך, חייב הדיין לחזור על טענות הצדדים. ישירות, משלמה המלך לשולחן ערוך. כדי להיות בטוח שהוא הבין מה שהם אומרים. אדם שואל אותי שאלה, אני חוזר על השאלה. רוב הפעמים לא הבנתי את השאלה. פעמים אני עונה. לא, זה לא מה ששאלתי. אז זה מה שאתה אומר לו, זה מה שאתה אומר לו, זה מה שאתה אומר. כי צריך להיות בטוח ששומעים מה שהוא אומר. אפשר לקרוא לזה שמיעה. אפשר לקרוא לזה... אגב,
צריך גם לשמוע מה שריבונו השם מדבר. רוב האנשים לא שומעים מה שהשם מדבר. למה? הם מדברים כל הזמן, אז הם לא שומעים. היידה דתריד למפלט לא בלה. כיוון שהבשר טרוט לפלוט דם, הוא לא בולע דם. לכן אתה יכול לשים כמה חתיכות בשר, אחד יד השנייה, אדם הוא מדבר כל הזמן. אפילו אם שיא מושג, דו שיח עם האלוהים. תגיד, אתה חולה נפש? דו שיח עם האלוהים. אין דו שיח עם האלוהים. ריבונו של עולם מדבר ואתה מקשיב. ותפילה, נכון, צריך להתפלל לשם, להתחנן. אבל זה לא דו שיח עם האלוהים. תקשיב, מה ריבונו של עולם מדבר? אם כן, ראשית התיקון זה בניף לאשתו. אבל להקשיב זה לא מחוסר סבלנות. נו, כדאי, נו, נו, יאללה, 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 נו, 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 מה את רוצה לומר? אז הם מוציאים ממנה את החשק לדבר. אבל בלי שיכול להיות שהיא מדברת הרבה הרבה, צריך סבלנות. שנה שלמה יש. אם זה לא מספיק, נשארו כיתה או ישבו כיתה. עוד, עוד, עוד. רציתי לומר. יום אחד ראיתי שיר באנגלית. שכחתי כל המילים, חוץ משתיים. Just listen. רק תקשיב. אני לא מבקשת את זה ולא את זה ולא את זה ולא את זה. לא יודע, לא כסף, לא זה, לא דירה. רק תקשיב. מי שיודע פה, יודע אנגלית, מכיר את השיר. לא נורא. יותר טוב ללמוד גמרא מאשר ללמוד אנגליש. פעם היו שני הומוריסטים ביידיש, ציגן ושום אחר. אחד אומר לשני ביידיש, אם אני יודע, הייתי יודע אנגליש, כך אומרים יידיש, אנגליש, הייתי הולך לנשיא ארצות הברית, ואומר לו, כן, מה היית אומר לו? כן, הייתי אומר לו, אם הייתי יודע אנגליש, אני לא יודע אנגליש, אבל אם היית יודע אנגליש, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו, בשביל זה אתה צריך לדעת אנגליש, ואומר לו, אף על פי שהוא צודק. יש גם כמה פוליטיקאים בארץ, אפשר לומר להם. טוב, בקיצור, זה הזדמנות לשמוע. פעם קיבלתי אס-אמס מבחורה, עניתי, אבל הבנתי מאחורי האס-אמס שיש מצוקה, הוספתי. מתי נדבר? השיבה לי, אני לא מסוגלת לדבר. אמרתי, את מסוגלת לכתוב לי מכתב? כן. שלחה לי מכתב, שלושה עמודים, דפים, כמובן לא קראתי. נתתי לאשתי, תקראי ותעני לה. ענתה לה, דיברו שעתיים וחצי, לא יודע על מה. אמרה לי אשתי, הבחורה אמרה, פעם ראשונה בחיים, שמישהו מקשיב. איזה עצוב, איזה עצוב. סיכום, להקשיב לאשתו. Just listen. לא תמיד יש תשובה. אדם שואל שאלה הלכתית. מקשיב, מקשיב. ומה עם הבשר שנפל בחלל? אני מקשיב, אני מקשיב. לא, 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 הוא עוזר לדעת. אבל פה לא חייבים לדעת. פעם בא אליי אחד, בלה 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 רבע שעה. זה מה שאתה שואל? לא. בלה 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 בלה, זה מה שאתה שואל? לא. בלה בלה בלה, אחרי שעה, זה מה שאתה שואל? כן. אז תשמע, לא לא, אני לא צריך תשובה. רק רציתי שתשמע. תשובות אני כבר אמצא לעצמי. תודה רבה. זה כל מה שהוא רצה, שישמעו.
כל יום מתקשרים אליי, יש כמה חולי נפש, מחלקה סגורה, מתקשרים אליי, הם רק מדברים, אני לא עונה, אני גם לא יודע מה לענות. אחר כך אומרים, תודה רבה, עזרת לי אבו. אגב, כשאני מקשיב, אני לא מקשיב, אני לא מבין מה שהם אומרים. באותו זמן, לא מתחום השראה, שהיא מדי פעם אומר, כן, כן, כן. למדתי מאבא שלי. הייתי רואה, הוא מדבר בטלפון, וזה המון זמן, אני שם את הטלפון בכיס הפנימי של המעיל, עושה דברים. כן, כן. כן, אז כן, למדתי ממנו. הוא חולה נפש, הוא לא מבקש שאני אענה לו. הוא מבקש שאני אקשיב. לפעמים הוא צורח בטלפון. מכאב, איזה, אין לו מילים מה הוא אומר. צורח, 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 אה? תודה רבה. שהקשבת לי. כמובן. אז יוצא שהעיקר זה להקשיב. אם יודעים מה לענות, אני, אם לא יודעים, אם לא יודעים, לא חייבים לדעת הכל. אני מקווה שהחתן יקשיב מה שאמרתי. עכשיו החתן, איפה הוא נעלם? היה פה. יגיד כמה דברי תורה, ותקשיבו מה שהוא אומר.